תפוס את הרגש, משחק שאני ממש אוהבת, אני גם אוהבת את האיורים של איה גורדון, וגם אפשר לשחק בו במספר וריאציות. יש פה בעצם 3 חבילות. בווריאציה הראשונה הפשוטה של תפוס את הרגש, בעצם אנחנו מניחים במרכז את הקלפים הצהובים, באופן שהוא לא גלוי, ואת יתר 2 החבילות התכלת באופן גלוי למשתתפים. כל משתתף בוחר שחקן אחד, מניח אותו על רגש אחד, ובעצם באותו מרווח של קלפים מניח את השחקן השני, וככה כל המשתתפים. המטרה היא לתפוס את הרגש של השני. כל שחקן בתורו יכול להתקדם צעד אחד עם כיוון השעון. איך מתקדמים? בעזרת זיכרון טוב. כל משתתף בתורו הופך קלף מהמרכז, במידה והרגש שהוא הופך אותו זהה לקלף שהוא אמור להתקדם אליו, הוא בעצם יכול להתקדם צעד אחד, ויתר המשתתפים שואלים אותו שאלה על הרגש. אז בואו נתחיל לשחק, אוקיי? אני אתחיל, אהבה, הפתעה. זה לא אותו רגש, אז אני הופכת, דנה פה. אז אני צריכה בעצם למצוא על קנאה. אז עכשיו אני צריכה לבחור איפה זה קנאה. נראה לי שזה פה. אז אני צדקתי ומצאתי קנאה, אז אני קודם כל מתקדמת אחד קדימה. אנחנו שואלות אותך עכשיו שאלה, דנה. מה הדבר שאת חושבת שהכי מקנאים בך? נראה לי על החוכמה שלי, כי אני לומדת גם ברמה וגם בבר אילן. אוי, מקסים. יופי, יש לך עוד תור. אוקיי, אז עכשיו אני צריכה למצוא את הרגש עצם. נראה לי שהוא פה. לא, אז יצא לי הכרת תודה וזה לא תואם, אז אני צריכה... תורך, יולי. טוב, אז עכשיו תורי. אז בגלל שדנה פתחה כבר את הכרת תודה, ואני צריכה הכרת תודה, אז דנה, אז אני בעצם פתחתי את הכרת תודה, זאת אומרת שעכשיו אני מתקדמת צעד. אז עכשיו אתה יכול לשאול אותי שאלה על הכרת תודה. יולי, מה הדבר שאת הכי מכירה לתודה? על ההורים שלי ועל זה שבני הדודים שלי מגיעים מחו"ל. יש לך עוד תור, יולי, כי הצלחת. טוב, אז אני עכשיו צריכה להשיג את בושה. אני חושבת שזה. בושה? יצא לי רגע. אז זה לא קלף תואם, אז עכשיו אני אהפוך אותו. עכשיו תורך. יופי, אהבה. אהבה. איזה כיף. יאללה, מישהי רוצה לשאול אותי משהו? אוקיי, מה הדבר שאת הכי אוהבת בתקופה הזאת? דבר וואי, בתקופה כזאת גם משהו שאת אוהבת. אהבה, תפח קשה, מה הדבר שאני הכי אוהבת? שאנחנו בבית הרבה פעמים כי אין חשק לצאת, אז אנחנו כל המשפחה ביחד. אוקיי. מה שיפה במשחק הזה בעצם שהוא באמת מאפשר גם להתעניין בעולם של האחר וגם להקשיב לעצמך, לרגשות. וזה מה שאני ממש אוהבת למשחק, בעצם ככה אפשר להתקדם. איך מנצחים במשחק? השחקן הראשון שבעצם הצליח להתקדם לעבר השחקן השני ולתפוס לו את הרגש, הוא זה שמנצח במשחק. כנראה שיש לו גם מזל וגם זיכרון טוב. וגם הוא שיתף את כולנו ברגשות שלו ובחוויות האישיות שלו. טוב, כרגע זה נראה שאני עומדת לנצח. שלי, את עומדת על אכזבה, אז אני צריכה בעצם למצוא את אכזבה, אז בוא נראה. טוב, אני זוכרת שזה היה פה איפשהו, ננסה לעשות את זה. טוב, אז בגלל שאני קיבלתי את אכזבה, אני תפסתי את שלי. א', זה אומר שניצחתי, וב', אתה יכול לשאול אותי שאלה על אכזבה. אוקיי, מה הדבר שהכי התאכזבת עליו בחיים שלך? בחיים שלי אין לי כל כך, אבל יש לי להגיד מהשבוע האחרון, קיבלנו שבועים לחופש. חופש זה חופש. כל הכבוד יולי לניצחון, ודנה שיחקתם ממש יפה, אז היה לי ממש כיף לשחק איתכם, לשמוע את החוויות הרגשיות שלכם, וגם כמובן שתשאלו אותי ותתעניינו בחוויות שלי.